ערב טוב, היום אני קיבלתי כמה מיילים, כמה הודעות, כמה תגובות, ואחד מהם בקשות, למה אתה לא ממשיך שיעורים? אנחנו מחכים, איזה כיף לקבל את המכתבים כאלה, זה פשוט תענוג לקרוא אותם, תודה רבה. ואתם נתנו לי פונץ', פונץ', והיום בבקשה, שיעור מספר 12 מוכן, מתחילים. אורוק נומר 12. אורוק נומר 12. אנחנו ממשיכים לדבר על ג'ורג', ואני החלטתי לעשות קטעים לא כל כך גדולים, ולהסיף גם כן לשיעורים, כמה דברים שקשורים לדקדוק. צריך לדעת כמה כללים, כמה דברים כדי שלהתקדם בשיעורים שלנו. אז קודם כל אני מתחיל לקרוא. המשך. ווטורניק ישרדו. Джордж надевает серый костюм. Эти два дня самые длинные в неделе. До выходных далеко. Много работы. От Памбелух идти. Во вторник и среду Джордж надевает серый костюм. Эти два дня самые длинные в неделе. До выходных далеко, много работы. Ну, а сейчас есть зман, кому ван ли торгем. ביום שלישי ורביעי, או בימי שלישי ורביעי, ג'ורג' לובש חליפה אפורה. חליפה אפורה. סרי קסטיום. זאת אומרת, עוד פעם, בימי שלישי ורביעי, ג'ורג' לובש חליפה אפורה. ווטורניק ישרדו, ג'ורג' נדיבאית סרי קסטיום. אני ממשיך. אתי דווה דניה סמי דליני נדלי. שני הימים האלה זה ימים ארוכים בשבוע. אני כמה פעמים אמרתי שאי אפשר מילה לתרגם רוסית לעברית ולהפך. אבל אנחנו צריכים להבין את המושג על מה שאני אמרתי. איתי דווה דניה, שני ימים האלה, סמי דליני, ימים ארוכים, ארוכים, כן, בשבוע, זה הכל. למה דווקא זה ימים ארוכים? בגלל שעד סוף שבוע לא כל כך קרוב. יש עוד כמה ימים עד סוף השבוע. בגלל זה ברוסית, כן, שומעים את זה ככה. דה וחדניך דליקו. עד סוף שבוע, וחדני דני. סוף שבוע, וחדני, סוף שבוע, וחדני דני. סוף שבוע. המון המון עבודה. מנוגה הרבותי. До выходных далеко. Много работы. Ну, макуры бейтся по бакцара. Кен, шеба имеешь лиши рви. Джордж ловеш халифа афура. Кен, колех лавод. Лохоше фальсо альсофа шаво. Альсофа шаво амон амон зман. Беглай зэ царих лавод, лавод, лавод. Амон амон авода.
זה כל הקטע. נו, בוא נתחיל לעשות כמה. חזרות, חזרות, עכשיו אתם צריכים להגיד לי, מה זה יום שלישי? וטורניק, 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 יום שלישי, וטורניק, יום שלישי, וטורניק, יום שלישי, וטורניק, סרידה, יום רביעי, סרידה, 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 יום רביעי, וטורניק, יום שלישי, סרידה, יום רביעי. יפה. מה קורה עכשיו? חליפה אפורה. חליפה אפורה. סרי קסטום. הנה, סרי קסטום. בן אדם בחליפה אפורה. סרי קסטום. סרי קסטום. סרי קסטום. סרי אפור, אפור, שירי, אפור, חליפה, קסטיום, שירי, קסטיום, חליפה, אפורה, וטורניק, סרידה, חליפה, אפורה, תגידו לי, חליפה, אפורה, ברוסית, איך? Серый костюм. Серый костюм. Серый костюм. Серый костюм. Калифа афура. Серый костюм. Калифа афура. Ефе. Макуракшав. Шнеймим. Два дня. Два дня. Два дня. Шнеймим. Ине, акшев анахну юдим ликро. Ма катув по два дня. Шнеймим. Ине, еш серед брусит. Эгу никра. Два дня. Два дня. Шнеймим. Из юфи. Мумшихим. Выходные дни. Сов шаво. Выходные дни. Сов шаво. Выходные дни. Сов шаво. Сов шаво боруси за йом ришон. Вы шаббат. Шаббат в йом ришон. Выходные дни. Выходные дни. שבת ויום ראשון. לפעמים שואלים שאלות, תגידו לי, בסוף שבוע חנויות פתוחות או לא? כן או לא? וחדני דני. או שואלים שאלה, תגיד, מתי אצלך יש סוף שבוע? אוקיי, סוף שבוע. סוף שבוע זה סוף שבוע, אבל לפעמים מה? שואלים רוסים, כן, שואלים אחד שני. נו, כגדה הוא תיבה וחדנוי? זאת אומרת, מתי יש אצלך יום מנוחה? אוקיי? יום חופשי. או, יום חופשי. מתי יש אצלך יום חופשי? נו, כגדה אותי וחדנוי? יש וחדנוי באמצע שבוע? סרידיני נדלי. אמצע שבוע. סרידינה. אמצע. סרידינה. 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 אמצע. יש יום חופשי? וחדנוי דיני. יום חופשי. יום חופשי. וחדנוי. סוף שבוע. וחדני דני. וחדני. אפשר לנוח. יום חופשי, выходной день.
выходной день. זהו. выходные דני, שום דבר לא עובד. יכול להיות, יכול להיות. אבל עכשיו זה הכל משתנה, כן? בדרך כלל הכל עובד. הכל עובד. נו יופי, למדנו. בוא נעשה חזרה. בוא נעשה חזרה. Во вторник и среду Джордж надевает серый костюм. Эти два дня самые длинные в неделе. До выходных далеко, много работы. Амона-мона вода, много работы. До выходных далеко. Отцов шаво ешь зман, Кир. До выходных далеко. Далеко, рахок. Ешь зман, царих лавот. Во вторник и среду Джордж Ловеш надевает ма серый костюм. Халифа фура. Шней мимо эли эти два дня. Имим ахеру ким башаво. Самый длинный в неделе. Отцов ашаво еш зман. До выходных далеко. Рахок отцов ашаво. Амон, амон, авода. Много работы. Ефе. Валяхшав. Анахну кмош они в такте баатхалат ашур. Аврим литвары мед мед менени. אני יכול להסביר מה הבעיה שלי. למרות שאני המון המון, כאילו המון, המון זמן בארץ, כן, יש לי בעיה, זכר נקיבה. מה לעשות? שולחן שולחנות, קרן, לרוסים קרן זכר, אבל לא קרן יפה, שמש. שמש, איזה שמש, איזה יופי. נשמע לרוסי, כן, שזה זכר, שמש. למרות שברוסים זה לא זכר וזה לא נקבה, שמש, אבל נשמע שמש, זכר. אז ברוסית גם כן יש בעיות, אבל אחרי שאני אסביר, לא יהיו בעיות, כי למרות שזה רוסית, כאילו, כאילו שפה קשה, יש כמה כללים, ועכשיו אני עובר לכללים האלה. יצורים, סגלסני בוקווי, סגלסני בוקווי, יש עתיות, אלף בית ברוסית, אז כל עתיות שאתם רואים פה, זה יצורים, סגלסני בוקווי. ב, ו, ג, ד, ז, ז, ק, ל, מ, נ, פ, ר, ס, ט, פ, ח, צ, צ, ש, ש, אבל אי קרטקה, י, י, י. זה משהו יוצא דופן. משהו יוצא דופן. אז עכשיו הוא כלל הוא מאוד פשוט. כל המילים, מילות עצם, שהם מסתיימים ביצורים, בעתיות האלה, זה תמיד זכר. הוא זכר. בוא לבדוק. יום שלישי. וторник. או... ק, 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 או, ק, זכר, קסטיום, זכר, הוא, זכר, איך אנחנו בודקים את זה? הוא, און, און, וторник, און, קסטיום, און, און, קסטיום, און,
זכר, פטורניק, און, זכר. יופי. אוקיי, נו בואו נעשה עוד כמה דוגמאות. מלצ'יק, מלצ'יק, ילד, זכר, מלצ'יק, זכר, ילד, זכר. תלמיד, שקולניק, שקולניק, תלמיד, שקולניק, תלמיד, זכר. Он школьник. Он мальчик. Он школьник. О, мяч. Кадур. Мяч. Кадур. Мяч. Захар. Автобус. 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 אבטובוס. גם כן זכר. גם כן זכר. על המילים. נקילה. אוקיי? אנחנו נדבר בהמשך. אבל עכשיו אנחנו עוד פעם חזרים מה שאנחנו למדנו. וצריכים עוד פעם להבין שכל המילים ברוסית שבסוף יש איצורים תמיד זכר, קל ופשוט בינתיים. אבל לא צריך לחשוב שזה כל כך פשוט. יופי. נו, עוד פעם חזרה. Во вторник и среду Джош надевает серый костюм. Эти два дня самые длинные в неделе. До выходных далеко, много работы. Акшав так едулят, а тем? Эх, лягит, брусит. Халифа фура. М? Серый костюм. Йом шлиши. Вторник. Йом рви. Среда. Йом хавши. Выходной. Совшаво. Выходные дни. Совшаво. Выходные дни. Амона вода. Амона вода. Амона вода. Много работы. Бомисрат. Минаэль уже. Ромер. Хевре. Ешь амона, амона вода. Есть много-много работы. Пошли работать. Тихула вот. Яла. Хевры. А ты ухалим ли отхила. Вот, ин малас. Окей. Кидыш лит кадем. Тарихла вот. Зео. Ну, бинтайм они съемки. Процелишь мод гувод. Зео. תודה רבה, ספסיבה, כל טוב, всего хорошего, ולהתראות, до свидания.